שלום, היום אנחנו נדבר על הניסיון של יחיא סינואר להכניע את מדינת ישראל. המזרח התיכון כולו מביט על המאבק בין ישראל לארגון הטרור חמאס, שהחל בהתקפת פתע של חמאס על יישובי עוטף עזה ב-7 באוקטובר ובטבח אכזרי באזרחים ובחיילים ישראלים. ישראל היא מדינה חזקה מאוד, אך היא אפשרה לארגון הטרור חמאס להתחזק מאוד מאז שהוא השתלט בכוח על רצועת עזה ב-2007. היא לא מנעה ממנו להקים צבא גדול שמצויד ברקטות ובמלטים ומערך מנהרות אדיר ומבוצר באורך של בין 500 ל-700 קילומטר. בנוסף לכך היא אפשרה להכניס מאות מיליוני דולרים לרצועת עזה שהגיעו מקטר לשם חיזוקו של חמאס. הטעויות החמורות של הדרג המדיני והביטחוני הישראלי במשך השנים ביחס לחמאס נבעו מרצון לקנות שקט בכל מחיר. כך גדלה והתפתחה מפלצת הטרור ברצועת עזה לממדים חסרי תקדים. המפלצת הזאת ששואפת לחסל את מדינת ישראל סוחטת אותה כעת באמצעות 136 חטופים ישראלים שהיא מחזיקה במנהרות ברצועת עזה. יחיא סינואר, מנהיג חמאס ברצועה ואדריכל הטבח ביישובי עוטף עזה ב-7 באוקטובר, למד היטב במשך שנות מאבקו נגד ישראל את החולשות של החברה הישראלית ובמיוחד את הרגישות שלה ביחס לשבויים ונכונותה לשלם מחיר גבוה מאוד על שחרורם. כך נכנעה ישראל לחמאס ב-2011 כשהסכימה לשחרר יותר מ-1,000 מחבלים, ביניהם עשרות מחבלים רוצחים, כדי להביא לשחרורו מהשבי של חייל ישראלי אחד חי ששמו גלעד שליט. עסקת שליט הייתה טעות חמורה של הדרג המדיני שגרמה נזק גדול לישראל. לא רק שמחבלים רבים ששחררו בעסקה הזאת חזרו לפעילות טרור, אלא בגלל שהעסקה הזאת יצרה תקדים מסוכן שאותו מנסים לנצל אויביה של ישראל. יחיא סינואר, ששוחרר אף הוא בעצמו בעסקת שליט, מנסה עתה לחזור על התרגיל של 2011 ולהכניע את מדינת ישראל במלוא מובן המילה בשיטות סחיטה של מאפיה וטרור פסיכולוגי. תמורת שחרורם של 136 החטופים הישראלים הוא דורש את הפסקת המלחמה ונסיגת ישראל מרצועת עזה ושחרור כמה אלפי מחבלים מהכלא הישראלי, ביניהם כ-400 רוצחים. אין בכוונתו של יחיא סינואר לשחרר את כל החטופים הישראלים שהוא מחזיק בשבי, הוא מתכנן לשחרר רק כמה מהם, והתוכנית שלו לאחר שצהל ייסוג מרצועת עזה ויפסיק את הלחימה היא לדרוש ערבויות בינלאומיות להישארות חמאס בשלטון ברצועת עזה, להסרת המצור הישראלי מעל הרצועה ולהסכמה הישראלית להקים נמל ימי בעזה. אויביה של ישראל מחככים את ידיהם בהנאה למראה ההשפלה שעוברת ישראל על ידי מגה טרוריסט שהיא שחררה מהכלא בטיפשותה. זהו יחיא סינואר. הדאגה לשלומם של החטופים מעסיקה את כל החברה הישראלית. כולם רוצים בשחרורם המיידי. המבצע הצבאי הנרחב שצהל ברצועת עזה היה המנוף הלחץ העיקרי של חמאס שהביא לשחרור יותר מ-100 מהחטופים עד כה. צריך לזכור את הנקודה הזאת, היא חשובה. סינואר הצליח להונות את ישראל במשך שנים רבות. הוא הרדים את הדרג המדיני ואת המודיעין הישראלי ויצר מצג שווא כי חמאס מורתע, עד שהוא תקף בהפתעה את יישובי עוטף עזה. הוא מנהיג טרור מסוכן מאוד שמבין רק את שפת הכוח. ולישראל כמובן אסור להיכנע לאסטרטגיה של הסחיטה וההונאה של יחיא סינואר. הדרג המדיני חייב לראות את התמונה הכוללת של המלחמה והשלכותיה על מעמדה הביטחוני של ישראל בכל האזור. הוא חייב להמשיך בלחימה ברצועת עזה עד להריסת התשתית הצבאית של חמאס, חיסול ההנהגה הצבאית שלו. כניעה לסחיטה של יחיא סינואר תהווה כישלון אסטרטגי של מדינת ישראל. אסור לצהל לאבד את המומנטום של הלחימה והוא חייב להכריע את חמאס מבחינה צבאית. וכמובן אסור לישראל ליצור תקדים מסוכן שיאפשר לאויביה האחרים לחשוב
שבאמצעות חטיפת אזרחים ישראלים בכל מקום בעולם הם יוכלו לסחוט את מדינת ישראל ולגרום לה לעשות ויתורים ביטחוניים שמסכנים את ביטחונה ואת ביטחון אזרחיה. הלחץ הצבאי של ישראל על חמאס הוא הכלי היחידי היעיל והגיוני שיש בידיה כדי להביא לשחרור החטופים הישראלים משבי חמאס. אני מודה לכם, אנא שתפו את הסרטון הזה בכל הדרכים האפשריות. תודה.